זוגיות בפרשה. שלום לכל הצופים אשר בבית. שרה אומרת, אחרי ולותי הייתה לי עדנה, ואדוני זקן. והקדוש ברוך הוא עושה שינוי גרסאות, ויאמר השם על אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור, אף אמנם מלד, ואני זקנתי. רש"י מאיר שמותר לשלוף מפני השלום. היא אמרה שהבעיה זה בגלל שאדוני זקן, והקדוש ברוך הוא אומר שהיא אומרת איך היא תלד, והרי היא זקנה. אנחנו לומדים פה עיקרון מאוד מאוד חשוב. הרבה פעמים יש טעויות, יש בעיות, בבית. והשאלה, בשם מי הרעה הזאת לנו? האם ואדוני זקן או ואני זקנתי? שרה אמרה, ואדוני זקן. והקדוש ברוך הוא אמר שהיא אמרה ואני זקנתי. זאת אומרת, לכל בעיה יש שתי אחראים. בדרך כלל, שתי המנהלים של הבית יש להם אחריות על העניין. היסוד להצלחה בנישואים זה כשיש בעיה לומר ואני זקנתי. השרה אמרה ואדוני זקן, והקדוש ברוך הוא אמר לא לא לא, תגידי ואני זקנתי. יכול להיות שזה גם קשור אליו, אבל האמירה צריכה להיות שכשיש בעיה, אני אשם. אני, ברגע שאדם לוקח על עצמו את העניין, אז הדברים מסתדרים. ברגע שאני אומר לא, את אשמה, אז כבר מתחיל להיות הבעיות. אז תמיד נזכה לקחת אחריות, ומתוך כך להרבות את שלום הבית בביתנו.